Start again. אפשר לדבר? הסבא רוזה, שזו אימא בשבילי, הייתה שולחת אותנו לפעמים לקנות פירות במחנה יהודה מהפלחות. הפלחות היו באות בחדי יהודה כמעט יום, בייחוד ביום חמישי ושישי מלא. הפלחות היו באות, יושבות שם עם מה שהביאו, תאנים, והייתה להם משקולת שהם מחזיקים ביד. לוקחים את המשקולת, מחזיקים ביד, מצד אחד שמים את הפירות, מצד שני, בזמן המנדט הבריטי, היו להם משקולות בפונטים. אבל אז לא השתמשנו עוד בקילוגרם פה, זה הפונט. וערביות היו באות עם 3 אבנים. אחת זה היה נדמה לי 10 קויות, השני היה חצי רוטל. חצי רוטל זה כמעט 1.5 קילוגרם, והיה רוטל שזה כמעט 3. ולפי מה שביקשת, שמה את האבן, וזה היה זהו. ואמא הייתה אומרת לנו, תיזהרו, תעמדו על המקח, לא מה שהם רוצים. אז יוסף, זכרונו לברכה, היה אומר לאמא, אל תשכחי, אהרון לא אוהב לעשות המקח. אני זוכר את יוסף, היה אומר את זה, אם ישאלו לאהרון איזה מחיר, אהרון יאמר להם, טוב, ניתן לכם 1.5 מחיר על זה. אבא היה אומר את זה, זכרונו לברכה. אוקיי, דיברנו על אבא, זכרונו לברכה.